הילדים, היום יום שישי, התאריך 8/6/2012, השעה 11 בבוקר, וראיה עם כל הילדים נמצאת בחצר. הנה נועה המתוקה, והנה לוי. לוי, תגיד שלום. איפה יובל המבולבל, לוי? יואבי, שלום. ואיפה עמיתי? איפה עמית? איפה עמית? קוקו. והנה כל הילדים בחדר, בואו נצלם קצת בחדר. הנה עומר. והנה אדלי. והנה הילי. ירדני, מה יש לך? מחר ריח של קקי בחדר, לא יודעת למה. לא, אולי אני כבר מתבלבלת. משהו. אולי פה לא יודעת, משהו. טוב, אחר כך נראה שנשיב אותם למפגש. עוד לא עכשיו. זהו, עכשיו בואו נראה את זה, את הוידאו. כן? אתם רוצים לראות? כן. מי רוצה לראות? יונתן ולוי? כן, לוי? כן. אז יאללה.